שלום לכל הילדות, שלום לכל הילדים. תודה גדולה ששוב הצטרפתם אלינו לפרק נוסף של חזקים ביחד. ואנחנו לא סתם ביחד, אנחנו גם איתכם, אבל גם עם החבר הקופיפי הכי הכי שלי, הקוף שאתם הכי אוהבים, קופיקו. היי, שלום טל, חבר שלי, ושלום לכל הילדים בבית. כיף שאתה פה, קופיקו, ונמצאת איתנו גם, כמו תמיד, הישר מפיקוד העורף, מסבירת פיקוד העורף, טלי ורסנו אייסמן, שלום. את כאן איתנו באולפן, כדי לענות לילדים על כל השאלות החשובות שהם שלחו לנו, אז תודה רבה. ואני שמחה להיות כאן. דלי, פיקו. אין, אני אומר לך, אין, היא משהו מיוחד. היא רק מחייכת אליי ואני כבר רגוע. ההפך הגמור משושנה. תגידי, טלי, חשבת פעם לעבור לגור בין גנים, אה? רעיון טוב, אני אשקול את זה. לגור. טוב, היום, לפני שאת עוברת דירה, הצטרף אלינו עוד אורח יחיד ומיוחד. תנו מחיאות כפיים למני, מני, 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 מנטרה. כל היום אני רק טלה-לה-לה-לה-לה. איזה כיף להיות איתכם פה, ואיזה יופי של תוכנית, וחשובה מאוד, ושלום לכל החברים שלנו שם בבית. הנה, אנחנו כבר חזקים ביחד, ואנחנו גם צוחקים ביחד, אז מני, כיף שאתה פה איתנו. אני בטוח שגם לך יש שאלות שתרצה לשאול את טלי, נכון? נכון מאוד. אז רגע לפני השאלה שלך, מני, ורגע לפני השאלות שלכם, נראה לי שהגיע הזמן לפתיח, נכון? קדימה, מתחילים! אז שוב שלום לכולם, אנחנו במין תקופה כזאת עם המון המון חוסר ודאות. יש המון מידע שמגיע אלינו, ולא תמיד אנחנו מבינים מה המשמעות של המידע הזה, או אפילו מה נכון ומה לא נכון, ואיך בכלל להתייחס לכל מה שמגיע אלינו, מה לעשות עם המידע הזה. בדיוק כאן אנחנו נמצאים כדי לעשות לכם קצת סדר בכל הבלגן. סליחה, כן? אני אפילו אצלי בבית בקושי עושה סדר, אני בדרך כלל זה שאחראי לעשות את הבלגן בסדר, הבנת? קופיקו, יש לך מזל, אבל אנחנו ממש לא מדברים על כזה סדר. וכדי שכולנו נבין טוב יותר במה מדובר, בואו נעבור ישר לשאלה הראשונה שקיבלנו ממי עצור. מיה, בבקשה. שלום, אני מיה מתל אביב. בזמן האחרון ההורים שלי רואים הרבה יותר חדשות. גם בטלוויזיה וגם בכל מיני אפליקציות. והם תמיד מתווכחים אם זה פייק ניוז או לא. רציתי לשאול, מה זה בדיוק פייק ניוז, ואיך יודעים אם משהו הוא פייק ניוז או לא? שאלה מעולה, מיה. ואני יכול לענות עליה. באמת? כן, כן. אם תקשיבו יום אחד שרבתי עם בתי, הבתי הענה, והחלטנו להיפרד, כנראה שזה פייק ניוז. רגע, רגע, גם לי, גם לי, גם לי. באמת? אם יום אחד יספרו לכם שהחלטתי להפסיק לאכול בננה, אז תדעו שזה גם פייק ניוז. אין שום סיכוי בעולם שמה שאמרתם עכשיו, אחרי הדברים האלה שאמרתם, אין סיכוי שזה יקרה. נכון. זה בעצם חדשות לא נכונות. פייק ניוז, באנגלית זה ניוז זה חדשות, ופייק זה לא נכון, אז זה ביטוי באנגלית בעצם, פייק ניוז, חדשות לא נכונות. נכון מאוד, ולמה הן נוצרות? כי אנחנו, בני אדם, נורא קשה לנו לא לדעת דברים, וכשאנחנו לא יודעים דברים, אנחנו ממציאים כל מיני שמועות. והשמועות לפעמים הולכות וגדלות וגדלות, עד שהן בכלל לא שייכות למציאות. אז כשאנחנו שומעים איזה שהן חדשות, חשוב שנקבל אותן מגורמים מוסמכים, כאלה שאנחנו סומכים עליהם. ואם יש איזשהו ספק, אנחנו נפנה להורים שלנו, שיגידו לנו האם זה באמת חדשות נכונות או לא נכונות. אז בעצם צריך לדעת בדיוק לאיזה חדשות להקשיב, ולמה להאמין, ומה יכול להיות לא נכון. כדי שלא נלחץ ונפחד סתם. נכון מאוד. נכון, אתם יודעים, שמעתי היום שפיקוד העורף ישלח לי התראה לטלפון שלי. איזה שטויות. מה? בכלל אין להם את המספר שלי. מה, זה גם פייק ניוז? לא, קופיקו, זה דווקא לא פייק ניוז. זה אמיתי? אני לא מאמין, השתלטו לי על הטלפון שלי. אבל רגע, זה לא בסדר. כל התוכניות שלי לעשות לשושנה תעלולים שמורות לי בטלפון. לא לגלות, בסדר, אל תגלו כלום. אז זה נכון או לא נכון? אני אסביר. כשיש אזעקה, אנחנו מיד נכנסים למרחב המוגן. נכון. עכשיו, בנוסף לזה, אנחנו נקבל מסר אישי לטלפון שיגיד לנו מה אנחנו צריכים לעשות. זה בנוסף לאזעקה. עוד משהו שעוזר לנו בעצם לשמור על ההנחיות ולהציל חיים. לשמור על עצמנו, בדיוק. וזה נראה ונשמע ככה.
אז עכשיו אני הרבה יותר רגוע. דווקא טוב שיש מערכת התראה כזו. נכון. לפעמים נמצאים במקום שקשה לשמוע בו את האזעקה. זה לא כמו שושנה, אותה שומעים בכל מקום. בסדר, בסדר, נו, אז זה יש לנו. אבל יש דברים אחרים שבטוח לא באמת קיימים. ומישהו המציא אותם. באמת? מה למשל? כמו למשל, אומרים בחדשות כל מיני כתב"ם. מה זה כתב"ם? מה זה המצאות האלה? כתב"ם, כתב"ם, כתב"ם. גם אני יכול להמציא, גם אני. נגיד מזלת, מטוס שאומר לך מזל טוב. נגיד משנץ, מטוס שעושה שנץ, נח רגע ואז הוא נוחת. אבל כן, מני, כל המילים האלה שעכשיו המצאת, אני חושב שהן באמת המצאות, אבל יש מילה אחת שבאמת קיימת. כתב"ם זו מילה אמיתית, נכון, טלי? כן, זה ראשי תיבות. אני יודע לבד, לא לגלות לי. כתב"ם זה ראשי תיבות לכמה טעימה בננה. מה? מאוד. קופיקו. קופיקו, אני ממש מעדיפה את הפירוש שלך, אבל האמת היא שכתב"ם הן ראשי תיבות לכלי טייס בלתי מאויש. זה בעצם מטוס שאין לו טייס. ואיך מטיסים אותו? יושב מישהו על הקרקע במשרד שלו עם מחשב, והוא זה שמטיס אותו. הוא מחליט אם הוא ייסע הצידה, אחורה, קדימה. הוא זה שמפעיל אותו. המטוסים האלה הם בדרך כלל קטנים, אבל הם יכולים להיות מאוד מסוכנים, הם יכולים להכיל חומר נפץ. לכן כשאנחנו שומעים שיש כתב"ם, מה שאנחנו צריכים לעשות זה בדיוק כמו שאנחנו שומעים שיש אזעקה של ירי טילים. להיכנס למרחב המוגן ולחכות שם 10 דקות. וואו, טלי, כמה חשוב שאת פה איתנו עכשיו, וכמה חשוב ההסבר הזה. עכשיו למדת, כתב"ם לא מילה שהמציאו. הבנת מני? אני בסדר, מה אתם צועקים עליי? בן אדם מבין לאט. אז תזכרו, זו באמת תקופה שבה ההורים צמודים יותר לטלוויזיה, וזורמות אלינו כמויות מידע עצומות. לפעמים דווקא כמויות המידע הזה לא מרגיעות אותנו, אלא אפילו מפחידות ומלחיצות. במיוחד כשקשה לנו לדעת מה נכון ומה לא נכון. אז זה נכון או לא נכון להיות צמודים כל היום לטלוויזיה ולאפליקציות? את זה אני ממש לא הבנתי. ממש לא. ילדים צריכים לשחק, ליהנות, לבלות. חופש גדול עכשיו. לא לראות חדשות, הילדים, פחות. לא, אבל אני אגיד שיש ילדים שדווקא המידע יותר מרגיע אותם. אז מה שאנחנו נעשה במצב כזה, אנחנו פשוט נקבע עם ההורים פעם או פעמיים ביום, שבהם אנחנו שומעים את העדכון מהם, כי הם גם יודעים לקחת את החדשות, ולתווך באופן כזה שזה יתאים גם עבורנו. האמת שגם קופיקו קצת התבלבל בכמויות המידע כשהגיע להזמין את מני ממטרה לתוכנית שלנו. ממש במקרה, אתם לא תאמינו, יש לנו את המפגש הזה. מה? מצולם. לא מאמין לך. כן, אנחנו צילמנו. כן, רוצים לראות? ממש טלוויזיה. תראו. יאן שוב שאומר, ברור. ברור, ברור, באתי, כמה שטוב שבאתי. מני! השמאלה, מקו! תודה שפינית לי זמן. אני יודע שאתה ממש רגע לפני ההצגה החדשה והמושלמת שלך, אז אני לא אפריע. רק רציתי להגיד שוב תודה שאתה מגיע אלינו לחזקים ביחד. אני מאוד מעריך את זה, מני, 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 מני. איזה שאלה, קופיקו, ברור, ברור שהגיע. זה מאוד חשוב. יופי, יופי, תודה רבה. והצלחה עם ההצגה. שמעתי שזו באמת הצגה מאוד יפה. אני שמח שהילדים באים לראות את ההצגות שלנו. רגע, כמעט שכחתי. מה אתה עושה אם יש אזעקה באמצע ההצגה? מה זאת אומרת? אף פעם לא קרה לי דבר כזה. איך עושים? אני אעשה לך חיקוי של פרה שעושה אזעקה. לא איך מחכים אזעקה. מה תעשה אם באמת תהיה אזעקה באמצע ההצגה? מה אתה מלחיץ? מני, תירגע, אתה לפני הצגה, אסור לך להיות עכשיו בלחץ. אל תדאג, שמעתי מלא הנחיות. אני אגיד לך מה לעשות. תקשיב, אתה עוצר את ההצגה, ואז אתה מתרחק כמה שאפשר מהאוטו. מה קשור אוטו? אין לך פה אוטו. אז זה מהלהקה. רגע, יש לך להקה בהצגה, נכון? כן, אבל מה קשור? מה קשור? ואז אתה רץ במקום, קדימה, רוץ, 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 רוץ. רץ, אוקיי. אתה יודע למה? למה? כי פעילות גופנית טובה לבריאות. מה? די כבר, גופיקו, אני יכול להפסיק לרוץ? בטח. כי אתה צריך עכשיו לקפוץ ולחפש סלט בחמישה צבעים. קדימה, לקפוץ, לקפוץ, לקפוץ. אפ, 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 אפ. ואל תשכח להשתעל רק למרפא, כן? זה לשמור מרחק מסבא וסבתא. סבא וסבתא, תשמרו מרחק. ואז תשכב על הרצפה עם הידיים על הראש, תזחל למרחב מוגן, תחכה 10 דקות ותאכל בננה, כי יש בה מלא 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 אשלגן.
מה? זה בריא. מה קשור בננה? מאיפה אני אביא בננה באמצע הזקה? לא הבנתי, מני. מה, אתה מסתובב בלי בננה בכיס? שדע לך, זה מאוד חמור. טוב, לא נורא. תקווה שלא תהיה הזקה היום, כי אתה באמת חייב בננה. עכשיו אתה יותר רגוע? איזה רגוע, רגוע כמו הפרסק. איזה יופי, מזל שאני פה להגיד לך איזה הנחיות אני מכיר. בלעדיי בטח היית בלחץ, נכון? טוב, בהצלחה עם ההצגה החדשה, חבריקו. אני חייב לעוף, ביי! רגע, קופיקו, קופיקו, מה? אל תשאיר אותי פה לבד, קופיקו, לא הבנתי כלום. קופיקו! וואו, מזל שהייתי שם. טוב, קופיקו, אז אין ספק שאתה מאוד יצירתי, אבל כנראה ששמעת יותר מדי מידע לא קשור שממש בלבל אותך. כי שום דבר ממה שראינו פה לא קשור להנחיות הנכונות של פיקוד העורף בזמן שאנחנו בתיאטרון או בקולנוע. אופס. מזל שאנחנו כאן ואנחנו יכולים ללמוד עכשיו, לפני שיש הזקה שתפסה אותנו באולם. אז אם אנחנו נמצאים בקולנוע או באולם התיאטרון ונשמע את הזקה, אנחנו נישאר במקום, נתכופף ונגן עם הידיים שלנו על הראש. ואנחנו נשב שם במשך 10 דקות, עד שההצגה או הסרט יחזרו. לא להיבהל, לא לצאת מהאולם, להישאר במקום, 10 דקות, ידיים על הראש, קופיקו. ככה. ואז ממשיכים בהצגה, או בסרט. טוב, אני חייב לדעת איך בכל זאת עברה ההצגה באותו יום, מני? האמת היא שההצגה עברה מעולה. יש לי סוד ואני אשתף אתכם. בכל פעם שאני במתח, שאני קצת מפחד או נלחץ, אני אזכר שאיך שאני מרגיש, תלוי רק בי. אני עוצם את העיניים וחושב דברים טובים, אני מזכיר לעצמי שזה בסדר לפחד לפעמים, אבל אני אף פעם לא נותן לפחד לעצור אותי. ואני גם יודע להקשיב לעצמי ולעשות בסוף את הדבר הנכון. וזו הצעה גם שלי אליכם ילדים. אני רוצה להגליש לכם את השיר שלי מהלב שלי אל הלב שלכם. עושה בשבילי הכל. אז מני, רגע לפני שאתה תקדיש את השיר הזה לכל הילדות והילדים, אנחנו רוצים להגיד לכם תודה. ותזכרו, ביחד אנחנו חזקים, ואנחנו מחכים לכם פה עם כל השאלות שלכם ועם כל האורחים שאתם הכי אוהבים. אז תודה גדולה לטלי מפיקוד העורף, ותודה לחבר שלי, לקופיקו. ועכשיו, הנה, במיוחד בשבילכם, מני ממטרה, עושה בשבילי הכל. לפעמים יש לי לכלוך בעין שמפריע לי לראות, ולפעמים אני מבין שזה רק כמה מחשבות. עוצם את העיניים וחושב דברים טובים, מחייך חיוך או שניים, משנה את הכללים, ולא תמיד זה בא לי, כי לפעמים רק בא לחוס, אבל יודע שאפשר את המצב להפוך. וזה אני שמדבר לעצמי ועושה בשבילי הכל, כי כשאני עומד מול הראי אני חזק, אני יפה, אני גדול. חבר שבראשי רק מדבר, ואני ממשיך קדימה, לא עוצר, לא מוותר. עוצם את העיניים ומקשיב עכשיו ללב, אומר שוב לעצמי שאני אותי אוהב, ולא תמיד זה קל לי, כי לפעמים קשה לראות, יש אור קטן שדרכו רוצה אליי לעשות. וזה אני שמדבר לעצמי ועושה בשבילי הכל, כי כשאני עומד מול הראי אני חזק, אני יפה, חלומות
אני חושב על מה שבא לי להיות, בעזרת קצת אמונה ומחשבה טובה אמצא את התשובה. וזה אני שמדבר לעצמי ועושה בשבילי הכל, כי כשאני עומד מול הרעי אני חזק, אני יפה, אני גדול. אני חזק, אני יפה.